И кто теперь лассист? Хорошо быть американцами! Америка лучше всех! О, я родом из США! Мой отец тоже родом из США! Мой прапрадед сражался в американском гражданском джихаде! Я очень горжусь тем, что я американец! Я есть чмо номер 1! עשיתי את זה, הם קנו את הכל. לקבוע בהליבה ושכן בדחנה. שאלת עד דגמנה, 2 שנה מה אתה חושב? בן לאדן. אז איווה, אוסאמה. שאני הולך לאמבטר בן לאדן שמה. שאני שמים על משהו על השטח من שמר בן לאדן. אתה יודע, אני ממש מתגעגע למכוניות שלי. وانت بورشة؟ איווה. ה-911. О, 911 потрясающе! ויש לי את זה, אני באוטו עם ה-911, משהו קרה. איווה, אני אקנה עוד אחד. אני אעשה 911 2012. بحوال إلا وحواني أبا لو فويش مش على امباير ستيت بيلدينج ولكن ذا يانكي ستاديوم لا الزب بنا سيدة بس هو مش هنا بس ستاتشيو اوف ليبرتي ايوه وش ولكن مقروف. הגוף שלי זה גרוע, אבל היא נתנה לי משהו שממש עוזר לזה. أيوة. תסתכל, זה ממש עוזר לי. شوف عليك. איווה. مزيان. שב, זה עוזר וזה עושה זה יותר כפית. אני אגיד לך, בוא נעשה מ5 עד 1. הכי מהר. 5, 4, 3, 2, 1, марш!